ירושלים תלך להתקפה קצת יותר מסודרת, יותר קטית עם יאיר ידין. אבו לוף לא מתפתה לזרוק, ידין כן, וצולל! 3 נקודות! ידין מסתובב, ידין מוציא כדור, זריקה ל3, בום! הנה ירושלים! שחר דורון ל3, לא קולע, ריבאונד, ידין קופץ ולוקח, לרץ, לאבו לוף, והנה! אבו לוף ל3, קולע! מתי שהוא תתאייב? תתאייב? איזה פלל אבו לוף, וגם האסיסט נפלא. ידין פשוט פשף היום. בזריקות המהירות האלה. הנה ידין. מסירה נהדרת, שוב ידין, זה אסיסט מספר 8 שלו. תקשיב. הנה בא הכדור של הפועל ירושלים, ידין מכניס את זה, זה הולך לאבו לוף. שעון יורד, מגיע לאבנרי, זורק 3, אבנרי, קולע! הנה ברום חיפקס עכשיו!